שנקרא איתו, הוא חזרון הכוח מכוונת שבת, נשלב בו את פלטה של האיתו. מה? עוד לא כנסים עדיין ילד קטן כל המחשבות נקומה מן הים אבל עכשיו אני קופץ בלבד בעם סוגר פה על הכמול דוגות עם חיוכים ישיבות מטמחות טובות המחשבות מתסכלות והידיים רכות איך אני מתמודד עם אחריות וניסיון איך אני רואה את עצמי כמגדל ילדים איך אני מתמודד עם הישוב הכיסים כסף טוב מגדל ילדים רעים אני יודע שהחום הוא רק הכוסף שעצם הקודם אני אדום עד אל הטעם של הרבה ומכיר הנשמה שלי נחנקת לי חיור את הסביבים אני לא יודע אני עושה את זה אני לא יודע אני עושה את זה אני עושה את זה אני He's more traditional, Ailey. And he's amazing.